שלום לכולם, בעזרת השם בסרטון הזה אני אדגים בעצם מוואל, כמו שקוראים לזה בצפון אפריקה, או טקסים, או אסתחבר, כמו שקוראים לזה באלג'יר, כמו שנהגים לעשות אותו היום בכל אופן, מה שנקרא עיראק. עיראק, לא מדובר בעיראק, הסליל. סיכרון או המקם עיראק כמו שהוא במוזיקה ערבית וטורקית, אלא מדובר פה על המקור הוא אלג'יראי, אז עראק או עיראק. האמת היא שבמקור המקם הזה הוא לא כמו שמנגנים אותו היום. במקור זה הצורה שבה מנגנים את זה היא שונה, ובכלל נגינה של אסתחבר אלג'יראי היא שונה, הנגינה הקלאסית של אסתחבר זה לא יישמע ככה. במקור ערק האלג'יראי הוא רק עם מבקר בעיקר. אז היום אנחנו נגנים אותו שונה, בוא נגיד, אז זה נהיה מסורת לנגן אותו בדרך מסוימת. הוא גם מאוד דומה למקם אחר אלג'יראי שנקרא גריב. אז בוא נגיד שזה כבר הפך להיות משהו אחר. זה גם היופי במוזיקה, היבוא וייצור, כמו בכל דבר משפיע, כל אחד נתן את האינטרפרטציה שלו. אז אני נגן אותו כמו שאני מכיר נגנים וזמרים שמבצעים אותו פה בארץ. אוקיי, אז קודם כל מבחינת המבנה, קונסורטו על רה. נעשה אותו על רה, אפשר לומר שזה מאוד דומה למקם ביאט בתחושה, אבל הרבה נגנים לא ינגנו אותו עם רה בטון. אז בואו נראה, יש לנו רה, מי בקר, פא, סול, לה, סי במול, דו, רה, רה, דו, סי במול, לה, סול, פא, מי בקר, רה, ובירידה מי במול. אז אני עולה עם מי בקר, התנועה הזאת, זה חלק מהקטע של המקם. בכלל מהלכים כרומטיים זה משהו מאוד מאוד אנדלוסי, כלומר שינויים של חצאי טון. פא מי בקר, פא מי פא לסול, פא מי במול רדו, רדו רה מי בקר, פא לה סול, סי לה סול, פא סול, פא מי במול, דו רה. כל התנועה הזאת שאני משנה בין מי בקר למי במול, זה הדבר הבסיסי. אז יש לנו, בוא נקרא לזה נאוונד רה וקוד רה, והצירה גם כן חשובה, זה מאוד דומה לאושק על דו. אז בואו נראה את המשפט הראשון שאנחנו עושים בעיראק.
שעה יתחיל להתאמן רק על זה. לעלות עם מי בקר דו רה מי בקר פא סול פא לה פא סול סול פא מי פא סול פא מי רה דו מי במול רה דו רה עכשיו חשוב לי לומר שהרבה נגנים היום יעשו את זה ממש כמו ביד, כלומר במקום לעשות מי במול יעשו מי קורון. גם יפה, זה עניין של טעם, גם עניין של אולי גם סיטואציה, אם אתה מנגן בסגנון השאבי העממי לפני נעימה מסוימת או שיר מסוים שהוא עממי ותרצה יותר את האווירה הזאת שהיא דומה למוזיקה הערבית, אז אתה תעשה אולי באמת רבטון. אוקיי, אז זה בעצם התנועה הראשונה, אז נחזור על זה שוב פעם, יש לנו דו רה מי פא סול פא לה סול סול פא מי מול רה דו רה פא סול מי רה דו רה עצירה על דו דו רה דו רה מי פא סול פא לה לה סול פא סול סול פא מי סול פא מי רה דו רה. משהו שמאוד מאפיין את המוזיקה הזאת, דיברתי על זה בהרחבה בקורס האנדלוסי שלנו, זה השינוי של הטמפו כל הזמן. כלומר זה לא יושב על טמפו קבוע. לא זה. וגם הדינמיקה עצמה מאוד משתנה, כלומר גם לא משנה על איזה כלים נגנים, זה לא כל הזמן באותה עוצמה. ומשהו שבאמת מאוד מאפיין את המוזיקה הזאת, האנדלוסית, זה שיש, המלודיה היא מובנית, כלומר זה אומנם אילתור, אבל הוא לא סתם ככה תנגן איזה צלילים שאתה רוצה, איזה מנגינה שאתה רוצה. דווקא את המנגינה הזאת זה משהו שהוא יותר מסורתי למוזיקה האנדלוסית, דווקא לעשות את המנגינות האלו, כמו שאני עושה אותן עכשיו. אז זה המשפט הראשון. בעיראק, לגבי המשך האסתחבר, אתם מוזמנים לדבר איתי לגבי הקורס או עם אבי, וממש לצלול יותר לעומק. באהבה גדולה. נשיקות לכולם, בהצלחה.